הלכתי אחרי סוער, במסדרון צר ואפל כזה, ובסוף המסדרון הוא פתח דלת קטנה, וזרק אותי פנימה. אוי. מה אני לעזאזל עושה כאן? אני, אורן שפיר, מה שנקרא ילד שמנת. יושב בתא אחד עם פושעים, שיכורים, רוצחים, אנסים, והשד יודע מה עוד. למה אתה כאן? סמים, אה? אני קולט עליך, סמים! החרדים רצו להשתלט עלינו על השכונה, אתה מבין? אז הגענו כמה חברים. כי רק באלימות זזים עניינים במדינה הזאת. רק באלימות ורק בכוח. ככה מבינים עניינים במדינה הזאת. בכוח! הגענו הפגנה קטנה. באנו אני, בני, אבי, כל החברים. פתאום באו הרבה אנשים. מה זה הרבה? אפילו צעקות, קללות, מכות. גם אני, כמו שאתה רואה אותי ככה קטן, הלכתי מכות עם כמה חרדים. לכו לישיבות שלכם. לכו לישיבות שלכם, לכו. בוא נראה אותך, לאן? עם מי אתה מתעסק? עם מי? בוא נראה אותך גבר, בוא! הבן של תת-אלוף יואל שפיר הסתבך בקטטה ויושב בבית מעצר. פתאום הבנתי איפה אני נמצא. יכולתי להתרגל לחושך. יכולתי להבחין שהתא הזה הוא קצת יותר קטן מהתא הקודם. קצת יותר נקי. והכי חשוב, ריק ושקט. לא לגמרי. כי בפינה עמד מישהו. זה אחד הדוסים מההפגנה. מה עושה פה אחר זה? טוב ידוס, היית בהפגנה, נתת מכות, קיבלת מכות, עכשיו אתה לא רוצה עוד מכות, סתום את הפה שלך. אז למה אתם לא יכולים לנהוג בצניעות, אתם כל החילונים האלה, למה אתם לא יכולים לכבד את השבת, למשל? ולמה אתם לא יכולים להיות יהודים? שוב הדלת מבזה נפתחה. הג'ינג'י, גם אותו זרקו מהתא של הפושעים. התיישבנו ככה די רחוק מהחרדים והתחלנו לשוחח. עכשיו, נורא הופתעתי מה בחור כמו ארי עשה בהפגנה הזו, סיפר לי שהוא והחברים שלו באו כדי להפריד, בסוף קיבלו מכות משני הצדדים. כמו שנאמר, איש תחת עינתו וגפנו יחיה. עכשיו, נורא הופתעתי שדברים כאלה נאמרים על ידי בחור דתי. אחרי כמה שניות פנה אליי ארי ואמר לי שעם החרדים האלה אי אפשר לדבר כי הם יותר מדי פנאטים. הם קיצוניים, אי אפשר, הם אטומים. אבל בכל זאת הוא סקרן אותי, החרדי הזה. וניגשתי אליו, כי גם ככה שלושתנו תקועים באותו תא מסריח, אנחנו לא יודעים מתי נצא מפה. אחרי שעות של שיחה, אז כל אחד ככה תפס את המקום שלו. ואני שוב נשכבתי שם על השולחן, אבל איך שעצמתי את העיניים, הרגשתי וואו, כל הגוף שלי כואב, אלוהים. אז הרגשתי שמישהו מתיישב לידי. יעקב. הוא פשט את הכפות, המעיל השחור הזה שהחרדים לובשים, וכיסה אותי. אז הוא חייך אליי חיוך בלשוני ואמר לי, אורן, אני ראיתי שאתה קצת לא מרגיש טוב. אז לפחות תהיה מכוסה ותרגיש הרבה יותר טוב. בעזרת השם. זה יעקב. זה יעקב שהלכתי איתו מכות רצח לפני כמה שעות. ובלבי חשבתי, יכול להיות שאנחנו שונים. מה זה יכול להיות? בטוח. בטוח שאנחנו שונים, אבל אפשר לדבר איתו. כי יש לו לב. כי זה שאנשים חושבים אחרת, יש להם השקפת עולם שונה, זה לא בכך צריך להפוך אותם לאויבים. ובטח לא להשתמש באלימות. מה זה משנה אם אתה דתי, חילוני, אשכנזי, ספרדי, אתיופי, רוסי? מה זה משנה? כולנו באנו נקודה אחת. כולנו בטח נחזור לנקודה השנייה. אבל השאלה היא בדרך.